יש לך שיער חום? בואי נשאל ככה, מה זה בשיער שלך? צבע העיניים, ספר על עצמך קצת. אוקיי, שיער חום, עיניים, חום שתני. אוקיי, רגע, תעצור. תמרי שלום! עוד שאלה. כן. עוד שאלה, למשל, איפה הוא גר? או, האם את קשורה לסגל החינוך, מורה, מחנכת? כן. יש פה ניחושים. בואו נתחיל עם ניחושים, רבותיי. כן. יותר שני ניחושים, חבל. האם הם מנצחים בניחוש הראשון שלהם? ואת, רונית? לא. אז בואו נעבור לעוד שאלה, די. לכי על כמה ילדים יש כמה ילדים יש לך? את אימא, ספרי על עצמך כמה ילדים יש לך? 2 ילדים. מה, בנים, בנות? בת ובן. די, רגע, הגדול שלך באיזה כיתה הוא? הוא לא גדול, היא גדולה. היא, סליחה. באיזה כיתה היא? הגדולה שלי היא כבר לא בבית ספר, היא סיימה את הלימודים. והבן הקטן יותר? והבן בכיתה ט'. לא קשור. רגע, אולי טעינו בשיחת טלפון. לא. רגע, אין שאלה, האם את מכירה פה ילד אחד בכיתה ד'? 2. אני מכירה הרבה. מה, את מכירה 10 ילדים פה? תגידי ילד אחד. נגיד, איך קוראים לך? אני חושבת שאני מכירה יותר מ10. את מכירה למשל את זיו? תגידי שם. אני מכירה. היא מכירה למשל. חן, בדוד שלי. אטל? איזה טל? ויינברג. בוודאי, אבל שלא. רגע, מה המקצוע שלך? מה המקצוע שלך? היא אמרה שהבת שלנו... אני אגיד את עצמי. את עובדת עם ילדים, בקיצור את מכירה אותם מהבית ספר? אני מכירה אותם גם... רגע, את עובדת בבית ספר או במה? את עובדת בבית ספר? באמת. היא עובדת בבית ספר. די. והשם שלך, במה הוא מסתיים? באיזה אות הוא מסתיים? השם שלך מסתיים באות הוא. די, זה כבר קל. איזה פדיחות. לא. חבל. רגע, את מנהלת מה?